ערב טוב נשים יקרות, אני רוצה לברך אותנו בסייעתא דשמיא שנזכה כולנו לקדם פני משיח צדקנו ברחמים גמורים במהרה בימינו אמן. אליהו אליהו תשבי אליהו גלעדי במרום משיח ודוד אליהו נביא זכור לטוב, שבסייעתא דשמיא נזכה שבסייעתא דשמיא נזכה לראות בבניין בית המקדש השלישי במהרה בימינו אמן. עין ועין יראו בשובני ציון, ותענו עכשיו אמן חזק, אתה תקום תרחם ציון כי עת לחננה כי בא מועד, ונזכה לעלות לארץ ישראל כנפי נשרים ולמחלת בארץ ישראל. בנות יקרות אמן, בנות יקרות, אנחנו פרשת ויגש. פרשת ויגש מדובר באמת על משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, ואנחנו ממש דורכים בזמנים האלה, אנחנו דורכים באחרית הימים. אז בנות יקרות, השם זיכה אותי להעביר שיעורים לפרשת ויגש, תלכו ל-toranytime.com, לרבנית איריס.com וליוטיוב, יש שם שיעורים בפרשת ויגש בסייעתא דשמיא. אנחנו ממשיכים התבוללות, שזו שואה שקטה, ואנחנו חייבים, תראו מה זה, הכל בשקט. הכל בשקט, אנחנו מאבדים בנים ובנות מעם ישראל, ממש מתחת לאף. אז למה? כי אנחנו לא זוכרים מי אנחנו. כמעט 2000 שנות גלות, אנחנו לא זוכרים מי זה עם ישראל. אז בנות יקרות, אין כמו עם ישראל. מי כמך ישראל גוי אחד בארץ? כל עם ישראל צדיקים, כל עם ישראל בני מלכים. עם ישראל חי, דוד מלך ישראל חי וקיים. אז בנות יקרות, כתוב פרשת ואתחנן, אומר השם יתברך לעם ישראל, לא תתחתן בם. זאת אומרת, זה הלכה, אסור להתחתן עם גויים. תשאלו כל קתולי, הם כאן לומדים את, את התנך, וכל אחד יגיד לכם שאסור להתערבב. לא תתחתן בם. זה לא שהם לא בני אדם, כולנו בני אדם, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אתם בני בחורי ישראל, ולכן נתתי לכם חלקים יותר גדולים של הנשמה, להם יש נשמה, חלק נפש, עשייה, לנו יש חלקים נוספים בכדי שנוכל להבין את התורה שבכתב, את התורה שבעל פה, ככה זרה אותנו הקדוש ברוך הוא. ולכן הוא אומר, אתם חייבים להתחתן ביניכם, כך אומר הקדוש ברוך הוא. לא תתחתן בם, ביתך לא תיתן לבנו, וביתו לא תיקח לבנך, כי יסיר את בניך מאחוריי, ועבדו אלוקים אחרים, וחרה אף השם בכם. עכשיו בנות יקרות, אנחנו בסייעתא דשמיא דיברנו על דינה, בת יעקב, אתם זוכרים בפעם האחרונה, דינה בת יעקב, דיברנו עליה ששכם בן חמור אנס אותה, והיא נכנסה בנו לרעיון וילדה את אוסנת, ודיברנו על זה בפירוט בסייעתא דשמיא, ואנחנו עכשיו עוברים בעזרת השם לחומש שמות. ובחומש שמות, ודיברנו גם על יוסף הצדיק, ונתנו דוגמה של אישה יהודייה עם גוי, שזה לא מתוך רצון. תדעו לכם, בכל החומש, החמישה חומשי תורה, יש רק שתי נשים שבאו עליהם גויים, ושמות שלהם מוזכרים, רק שתי נשים. ולא באו עליהם מתוך רצון, אלא מתוך אונס. תראו לכם איזה צדיקות היו בנות ישראל, וכמה אנחנו... עכשיו אנחנו נלמד. שתי נשים בנות יקרות, ולכן השמות שלהם מוזכרים. וכתוב כך, אנחנו הולכים לחומת שמות, ואנחנו רואים, ויער איש מצרי מכה עברי מאחיו. אנחנו רואים את משה רבינו, את זכותות הגלילה, הוא היה שצפת עם זכה בקשר איפה, למה לא נכנס משיח? אני אמרתי, איפה הורים? היה לי אניברסרי היום, אז זאת אומרת, אני אמרתי, אין מתנה יותר טובה משום טובה. טוב, בואו נמשיך. בואו נמשיך, בנות יקרות. אנחנו רואים משה רבינו, זכותות לגן עלינו. אתם יודעים, אנחנו בחודש טבת, ואני רוצה להזכיר לכם שאנחנו רואים בתצפינהו שלושה חודשים. אמו של משה רבינו יוכבד, רואה שהוא כל כך טוב, הוא נולד מהול, היא מצפינה אותו בתוך הבית שלושה חודשים. אומר על זה הזוהר הקדוש. מה זה בתצפינהו שלושה חודשים? אומר, שלושה חודשים בשנה יש בהם דין הבריאות. שלושה חודשים בשנה יש בהם דין הקשיא. זאת אומרת, יש שלושה חודשים בשנה דין קשה. איזה חודשים? חודש טבת, חודש תמוז וחודש אב, כל זה לקח עשיו הרשע. חודש טבת, הנה שבוע הבא, יום שלישי, זה י' בטבת. עשרה בטבת, חייבים לתענית, כולם חייבים לצום. יום שלישי הבא, לכן השיעור יהיה ביום רביעי שבוע הבא. יום שלישי זה תענית, י' בטבת, בסייעתא דשמיא, שכבר באו ועשו מצור על ירושלים, בנות יקרות. י"ז בתמוז זה יום שהפילו את החומות של ירושלים, ותשעה באב וי"ד באב זה יום ששרפו את בית המקדש. לכן כל השלושה חודשים האלה לקח אותם עשיו הרשע,
והמלאך שלו זה עשה מחמם, ולכן יש לו שיטה יותר גדולה בחודשים האלה. לכן לא לריב, לא להתעצבן, לא לכעוס, לא בכבישים ולא בבית. להזכיר לעצמנו שאלה חודשים שלא קל, שלא קל לסתום את הפה, אז להזכיר לעצמנו, לא לריב עם אף אחד. תבט, לא לריב כל השנה, אבל במיוחד בחודשים האלה. תבט, תמוז באב, שזה חודשים שלקח עשיו הרשע. וגם על זה השם זיכרתי להעביר שיעורים על איך התחלקו החודשים בין הקדוש ברוך הוא, יעקב ועשיו. אז תחזרו לשיעורים האלה בעזרת השם, ובסייעתא דשמיא, אולי פעם אחרת נדבר על זה. בכל מקרה, משה רבינו, אנחנו רואים שהוא נסיך מצרים, והוא יוצא החוצה, וירא איש מצרי מכה עברי. מה רואה באמת משה רבינו? אומר מעם לו, איזה מדרש אומר כך, שמה הוא ראה? הוא ראה שהאיש המצרי הזה מתכוון להרוג את אותו עברי. מי זה היה? זה היה נוגש. פרעה הציב נוגשים שהיו מצרים, והציב שוטרים שהיו יהודים, וכל שוטר היה ממונה על 10 גברים יהודים. כל שוטר. זאת אומרת שבבוקר הנוגש היה מאיר את השוטרים, הם היו הולכים מאירים כל אחד את 10 שהיו תחתם, ולוקחים אותם לעבוד בשדה. עכשיו, אותו נוגש ראה את אשתו של אותו יהודי, ואשתו הייתה יפת תואר. ומאחר והוא ראה את זה, חשקה נפשו בה. אבל פרעה נתן פקודה מאת השם שאסור לאף מצרי לגעת באף יהודיה. וואו. זה היה פקודה מאת פרעה, ומי שהעז לגעת ביהודיות ימות, דינו מיתה. ולכן אותו מצרי מה עשה? עשה אמר ככה, אני אלך העיר את בעלה מוקדם, כי הוא שוטר ללכת ולאסוף את האנשים, וכשהוא לא יהיה, אני אכנס אליו הביתה. בנות יקרות, הלך ואיר אותו, אותו אדם הוא דתן משבט ראובן, דתן ואבירם שכל הזמן היו מקמים על משה רבינו. אז דתן, הוא הלך ואיר אותו, אמר לו, למה אתה נעיר אותי עכשיו? זה לא, אפילו התרנגול עוד לא קרה. זה ממש מוקדם בבוקר. אמר לו, זה הפקודה שלי, עכשיו תקום ותלך. לא הבין, התלבש, הלך להוציא, חיכה מתחת למדרגות המצרי. איכשהו יצא, הוא עלה למעלה ובעל את אשתו של דתן. עכשיו, הוא יצא החוצה, דתן ראה שאין אף אחד מהשוטרים בחוץ, חזר הביתה. איכשהו חוזר הביתה, רואה אותו יורד במדרגות. איכשהו ראה שיורד במדרגות, אמר, משהו פה לא בסדר. נכנס הביתה ושאל את אשתו, אם הוא היה איתה, היא אמרה לו, לא ידעתי שזה לא אתה. היא הייתה כנראה מנומנמת, זה עוד לא קרה תרנגול, עוד אף אחד עוד לא קם, והיא לא ידעה, היה חושך, עוד לא היה בוקר ממש, הוא הקים אותו עוד לפני שהתרנגול קורה בכלל, ויצא החוצה, והיא לא ידעה בכלל, זאת אומרת זה נעשה באונס, היא לא ידעה מזה. איכשהו שמע את זה, רצה לגרש אותה, דתן, ברחה לאחיו, לאבירם. בינתיים המצרי שראה שהוא ראה אותו, הוא לא יכול, עכשיו אם הוא יספר את זה, הוא ימוד, דינו מיטה של המצרי, כי פרעה נתן פקודה שאסור לבעול את בנות ישראל. ולכן הלך והיכה אותו על מנת להרוג אותו. בינתיים מגיע משה רבנו ורואה איש מצרי מכה עברי מאחיו. הוא רואה אותו מכה אותו, והוא רואה ברוח הקודש מה קרה. כמו, יש לו, משה רבנו יהיה לו את האור הגנוז, רואה מתחילת עולם עד סוף העולם. רואה מה קרה, שהוא הלך ואנס את אשתו, הוא רואה את כל זה והוא רואה בכדי שהוא לא ידבר העברי, השוטר העברי, הוא הולך והורג אותו, הוא מכה אותו עד למוות. מה עשה משה רבינו? הסתכל ברוח הקודש, באור הגנוז, מתחילת העולם, עד סוף העולם, ראה שאין ממנו שום דבר, אין אדם שיצא טוב ממנו, אמר את שם השם והרג אותו. ואז מיד האפר של מצרים כיסה אותו. ולכן משה רבנו לא יכל להכות את האפר ולתת מכת קינים על מצרים, ואמר לה, הקדוש ברוך הוא תיתן לארון, למה? כי האפר כיסה את המצרי שהרגת ועשה לך, מתוך הכרת הטוב, לא להכות את האפר. אז בנות יקרות, מה קרה מפה והלאה? אנחנו ממשיכים, ויצא ביום השני, יום למחרת, והנה שני אנשים עברים ניצים ביום הרשע, למה אתה קרעך? הוא יוצא ביום השני והוא רואה את מי דתן ואבירם רבים. ואחד מהם מרים יד להרביץ לשני. למה? דתן רוצה לתת גט, ואבירם אומר, יאנוסה, אל תיתן לגט. מתחיל לרים על, הם רבים על הגט. הם שניהם רבים, לא, הם אחים. הם אחים. זה אומר לו, הוא רוצה לתת לגט, כי בעל אותה מצרי. זה עניין של הלכה. זה לא השמטה. אמרתי לכם לא לדבר. בסוף אחר כך תשאלו שאלות. אין לי מיקרופון.
אז בנות יקרות, אנחנו רואים שהם רבים על הגט עצמו. זה רוצה לתת גט, וזה אומר, אל תיתן לגט כי אנוסה. טוב, עכשיו אומר להם משה רבנו, תראו מה זה רשע, אל תקר איך הזאת. זאת אומרת, הוא לא תפסיק להקות, הוא מכה עכשיו, אלא הוא רק הרים את היד להקות. אני רוצה להקריא לכם משהו שהוא מאוד חשוב, בייחוד לימינו אנו, שיש לצערי אלימות במשפחה, וזה מאוד חשוב. אומר לו זה מעם לא אזכח. ויש חרם קדמונים שלא להקות אדם מישראל. יש חרם. אסור לעבור על החרם. ואם עשה כן, נקרא שעבר על החרם. אם מישהו הרים את היד ויקה אדם אחר, צריך ג' בני אדם לעשות לו את התרה על החרם. שיוכל להשלים מניין, אחרת הוא לא יכול להיות חלק ממניין. בעל שמכה את אשתו לא יכול להיות חלק ממניין. כי הוא עובר על החרם. וכן אסור לו לאדם להכות אשתו. וכל העושה כן חייב עונש. לכן כתוב לרשע, למה תכה רעך? עד כדי כך. עכשיו אנחנו רואים את כל זה, אנחנו יודעים שבית שם המפורש הרג משה רבינו את המצרי, ואנחנו רואים שדתן ואבירם רבים על הגט, ואיכשהו בא אליהם, אומרים לו, מה עכשיו אתה רוצה להרוג אותנו כמו שהרגת אותו, והולכים ומלשים לפרעה, בינתיים משה בורח. אנחנו עוזבים את חומש שמות, ואנחנו עוברים לחומש ויקרא, פרשת אמור. תראו כמה זה יפה. זה לא נגמר הסיפור. אז הולכים לפרשת אמור. פרשת אמור כתוב כך. ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי. מי זה איש המצרי? זה אותו איש שבעל את אשתו של דתן. זה הבן שלו, ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי. אתם רואים? וירא איש מצרי מכה עברי. פרשת אמור חומש ויקרא. ורואים, ויצא בן... כן, בידה בן. ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי, בתוך בני ישראל. ויניצו במחנה בן הישראלית ואיש הישראלי. זאת אומרת שהם רבו. הבן של האישה הישראלית, שנולד מהמצרי, ובן עוד אחד ישראלי באותו מחנה. ואז כתוב ביקוב, ואני במקום ביקוב, ביקוב נעל לקלל, אני רוצה, אני אגיד את זה במרכאות, הוא ברך את השם. ומה קרה? מה זאת אומרת ביצא? מאיפה הוא יצא? מי זאת אמא שלו? ושם אמו שולמית, שולמית בת דברי למטה דן. שולמית. בת דברי למטה דן. בנות יקרות, תסתכלו. רק דינה, דינה בת יעקב ושולמית בת דברי הם שתי נשים היחידות בחמשת חומשי תורה שאנחנו רואים עם גוי. וזה הכל מאונס. תראו לכם איזה צדיקות היו בנות ישראל. גם היום הן צדיקות בעזרת השם. אנחנו רק צריכים לזכור מי אנחנו. השולמית בת דברי למטה דן. ועכשיו בנות יקרות, בואו נסתכל מאיפה הוא יצא. עכשיו אנחנו זוכרים שבחומש במדבר כתוב איש על דקלו באותות לבית אבותם ויחנו בני ישראל. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר להם, אתם חונים המחנה של כל שבט ושבט לפי הדגל שלו. אבל מה לפי האבא? מאיזה שבט הוא? אם אישה מתחתנת, אישה משבט יהודה, אם אישה עם בעל משבט שמעון, היא שייכת עכשיו לשבט שמעון. זאת אומרת, הבן יורש בתוך שבט שמעון ולא בשבט יהודה. כי הירושה הולכת לפי האבא. עכשיו, מה עשה? ויצא איש, בן איש אישה ישראלית, בן שולמית בדברי, מהאיש המצרי, ועכשיו הוא רצה לקחת את האוהל שלו ולשים במחנה דן, כי אמא שלו משבט דן. אז הוא הלך לבית דינו של משה רבינו, ואמר לו שהוא רוצה להיות בתוך שבט דן. אמר לו משה רבינו, איש על דגלו באותות לבית אבותם, הוא לא יכול כי אבא שלו מצרי. זה לא הולך לפי האמא, זה הולך לפי האבא, החלקים של השבטים. אתם זוכרים שבגלל זה בנות צלפוחד באו ואמרו לאבינו אין, הוא היה מקושש והוא מת בגלל חטאו, ולאבינו אין בנים. אז מה יהיה עם הנחלה שלו? אתם זוכרים? ונתן הקדוש ברוך הוא נחלה? זאת אומרת, זה הולך לפי האבא. ואז כשהוא יצא החוצה, הוא נתקל באיש ישראלי, והוא דיבר אליו לא יפה, וגרם לו, אחד לשני גם הוא, שהוא פתח את הפה וסתכלו אותו באבנים עד שהרגו אותו. אז תסתכלו בנות יקרות, פה זה שני דוגמאות שכבר קיבלנו מהחומשים, דינה בת יעקב,
וזה דבר שנקרא נבלה, לא יעשה נבלה כזאת בישראל, שגוי בועל יהודייה. ולכן אנחנו רואים בשולמית בת דברי למטה דן, בנות יקרות. ולמה דברי, אתם יודעים, אומר על זה מעם לועז, הוא אומר על זה הרבה מפרשים, למה כתוב שולמית בת דברי? כי אתה דברנית. אתה דברנית, יוצאת החוצה מדברת. איזה נשים, 10 קבין של דיבור ירדו לעולם, 9 לקחו אנשים. לקחו, אבל זה צריך להיות בשביל תפילה, בשביל קדושה, כי יש לנו כוח לנשים בתפילה. אבל, אז אמרו שהייתה יוצאת החוצה ומדברת עם אנשים, מדברת וכל. אז מה נגיד היום? שנשים יוצאות לעבוד, כולם נמצאות בחוץ, וכל הזמן מדברות, מה נעשה היום? אז השם באמת ישמור ויציל אותנו. אנחנו ממשיכים בנות יקרות, ואנחנו הולכים עכשיו לעוד דוגמה של גברים עם נשים גויות, עם נשים לא יהודיות. ואיפה אנחנו הולכים לפרשת בלק ופרשת בלחס? בלק מפחד, מואב מפחדים מעם ישראל. ובלק קורא לבלעם לברך במרכאות את עם ישראל. ובמקום לברך, במרכאות הוא באמת מברך, כי הקדוש ברוך הוא נתנו רק לברך את עם ישראל. ואז אומר לו בלק, תברח לפני שנהרוג אותך, כי לא נתן לך הקדוש ברוך הוא כבוד. אמר לו, אבל מרוב שהוא לא אהב את עם ישראל, מרוב שהוא שנא את עם ישראל, אמר לו, תביא לי, ניתן לך עצה. אלוקיהם של אלו שונא זימה. הקדוש ברוך הוא שונא יחסים אינטימיים אסורים. והקדוש ברוך הוא אמר, לא תתחתן בם. זה לא לחינם, הוא אמר לנו לא להתחתן בם. ואז הוא אומר לו ככה, תציב, כמו בשוק, תציב שם אוהלים, תציב בחוץ אישה זקנה, בפנים אישה צעירה, ותמכרו פשטן, כי היהודים אוהבים פשטן לבן. אתם זוכרים שאפילו פרעה הלביש את יוסף בפשטן לבן? למה? כי פשטן לבן משוחח מהכישופים. אי אפשר, אדם לובש פשטן, אי אפשר לפגוע בו בקשפים. לא, לא, זה לינן, לינן. פשטן שומר מכישופים. אדם לובש פשטן, אי אפשר לפגוע בו בכישופים. לכן הלביש את יוסף בפשטן. עכשיו, בנות יקרות, אומר לו, תציב אותם, ובפנים תשים פסמים שגורמים חשק, ותשים יין, אבל אל תיתן להם לשתות מהיין. שאם הם יפלו באבון, שלא יגיד הקדוש ברוך הוא טוב, זה שוגג בגלל היין. תראו איך הוא שנא את עם ישראל. אז בנות יקרות הציבו את האוהלים ושמו גם את הנסיכות שם, נסיכות מדיין ומואב. עוד מעט אני אקריא לכם את השיחה ביניהם. ושמו את הנסיכות, ובינתיים, כשבאו החוצה ורצו את כל הטלפונים לסגור. וכשיצאו החוצה הגברים לקנות בשוק, ראו את הפשטן, אז הזקנה נתנה להם מחיר מסוים. ואמרה שיש גם בפנים, נכנסו פנים, ראו נשים צעירות, ולהם היה גם פשטן, ונתנו להם את הפשטן במחיר יותר מוזל. כמה פעמים עד שהתאבו להם. ברגע שהתאבו להם, כי הם שמו גם סמים שגורמים לתאווה, ברגע שהתאבו להם, אמרו להם שהם בקשות מהם, אמרו להם, מה בינינו לביניכם? הרי כולנו אחים. כולנו באנו מתרח אבי אברהם, כולנו הגענו. הם אמרו להם ככה, המדיין, מאיפה הוא יצא? הוא יצא מאברהם וכתורה, מהבנים של כתורה, זה יצא מדיין. מואב, מאיפה הוא יצא? מלוט. לוט, הוא היה בן של הרן, שהוא אח של אברהם אבינו. אז כולנו בעצם משפחה אחת גדולה, אז למה באמת התנקרו לנו? למה אתם מתבודדים ולא מתערבבים איתנו? אז אמרו להם, טוב, יש לכם שחיטה? אתם לא שוחטים כמונו? אין בעיה, נביא לכם תרנגולות חיות, תשחטו אותם ונשב נאכל ביחד. יותר מזה אמרו להם, אתם רוצים אותנו? אתם צריכים לעבוד את העבודה שאנחנו עובדים עליה. אמרו, איזה עבודה אתם עובדים? בעל פאור, תראו מה כתוב. וישב ישראל בשיטים, לשון שטות, שנכנס בהם רוח שטות, ויחל העם לזנות. קדוש ברוך הוא שונא זימה. אל בנות מואב. ומה זה מואב? מם, תסתכלו כאן. מואב, מם זה 40, וו זה 6, א' זה 1, ב' זה 2, זה 49. מם ת' שערי טומאה. שלא נדע. תסתכלו בנות יקרות, איך אנחנו יודעים שזה באמת ככה? ממי יצא מואב?
אתם זוכרים שלוט, אחרי שהקדוש ברוך הוא החריב את החמישה ערים של סדום ועמורה, והם ברחו למעלה, חשבו שאין יותר בני אדם בעולם. השתי הבנות של לוט, הבחירה אמרה לצעירה, מאחר ואין אדם בעולם, יש פה... יש פה יין, בואו נשקה את אבינו בתוך המערה יין, ובלילה כשיש שיקור לחלוטין באה הבכורה על אביה וממנה יצא מואב, וביום למחרת בלילה באה הצעירה על אביה וממנה יצא אמון, שני עמים, אמון ומואב. לכן מפה מגיע שלא נדע, הזנות. אבל בנות יקרות, למה הם סקדו? לבעל פאור, תראו מה כתוב. ותקרנה לעם לזבחי אלוקיהן, ויוכל העם וישתחו לאלוקיהן, וישתחו, ישתחוו, ויצמדו לישראל לבעל פאור. מה זה, מי זה בעל פאור? הרי משה רבנו קבור בדיוק מול בעל פאור. אתם יודעים איזה עבודה זרה זאת הכי מעושה שיש בעולם. בעל פאור, איך עובדים אותו? מפנים אליו את הטוסיק ואת כל, את, את כל ה... את כל הצרכים עושים מולו. זה בעל פאור. זאת העבודה שלו. כשהם עשו את זה, אמרו להם תעשו את זה, הם, עם ישראל, הגברים של שבט שמעון שעשו את זה, לא התכוונו באמת לעבודה. הם חשבו שהם מבזים את העבודה, אבל הם לא הבינו שזאת העבודה. אז ככה עובדים את, את העבודה זרה הזאת. הם לא הבינו שזאת העבודה, שבעצם בשגגה הם, זה באמת זאת העבודה, ככה עובדים את העבודה הזאת. נכון, לא נתפס בדעת בכלל. נכון. תארו לכם, ולא רק זה, והצמדו ישראל לבעל פאור. למה נצמדו? בגלל שהתחברו עם גויים. מה אומר הקדוש ברוך הוא? לא תתחתן בם, בתך לא תיתן לבנו, ופתאו לא תיקח לבנך, כי יסיר את בניך מאחוריי, ועבדו אלוקים אחורים. ומה הם עשו? והשתחו לאלוקיהן, והצמדו ישראל לבעל פאור. ומה אומר הקדוש ברוך הוא? בחרה אף השם בכם. ומה הוא אומר כאן? ואיחר אף השם בישראל. מראה, אז מה אנחנו נגיד היום? אז בנות יקרות, אנחנו רואים שהם נצמדים שלא נדע. בשיטים מלשון שטות, אין אדם חוטא אליהם נכנסה ברוח שטות. וזה מה ש... כשנמצאים נשים, כשגברים מאבדים את הסוכי, לגברים יש שני ראשים, כשמאבדים את הראש, אז מסכנים חושבים עם ראש קטן. אז בנות יקרות, שבט שמעון, ולמה שבט שמעון, בנות יקרות, למה שבט שמעון, אומר על זה הזוהר הקדוש, אומר על זה הזוהר הקדוש, בנות יקרות, לכן אנחנו צריכים לשמור על הצניעות, אומר על זה הזוהר הקדוש, שבט שמעון, חלק מהבנות שלו התחתנו עם ערב רב, ערב רב זה אלו שיצאו ממצרים, אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אל תגייר אותם, אל תוציא אותם איתך. אתם זוכרים שכתוב שם שהיו מהמצרים שפחדו, שהיה להם יראה מהשם מכל עשרת המכות שראו, אז הם יצאו עם עם ישראל החוצה ממצרים. דרך אגב, הם בקרבנו עד היום, כל אחד במונחים אחרים, אבל הם עד היום איתנו, עד היום אנחנו רואים את זה. מוכנים למות, העיקר שעם ישראל חס ושלום, שיקרה לאהובים שלנו משהו. מוכנים, עד היום, אני לא מגדירה אותם מי הם, כי יש גם בתוך השמאלנים שהם יהודים, אבל אני מגיעה אלה שקמים על עם ישראל ויוצאים על עם ישראל ערב רב המלך בקרבנו. ולא משנה אם הם זקן ופאות, ולא משנה אם הם לא שומרים בכלל תורה ומצוות. אבל בנות מוכנים שיקרה להם משהו, עיקר שעם ישראל לא יעשה מה שרוצה ממנו הקדוש ברוך הוא. אבל בנות יקרות, בואו נסתכל. אז הם התחתנו עם ערב רב. ערב רב, נכון, התגיירו. אבל הם לא באמת בפנים האמינו בקדוש ברוך הוא. אלא הם התגיירו מתוך הפחד ממה שראו מהקדוש ברוך הוא. ולכן תמיד הייתה להם נטייה לעבוד עבודה זרה. לכן אנחנו רואים את חטא העגל. חטא העגל, בנות יקרות, זה גם ערב רב. זה ערב רב שהתחיל את חטא העגל. ולכן אנחנו רואים גם כאן הבנים של, של הנשים שהתחתנו עם ערב רב, הלכו וזנו עם גויות. למה? כי זה בקרבן, הם לא באמת התנקו, ולא באמת היה להם יראת השם ואהבת השם. זה עדיין נשאר בהם, זה נקרא, זה הבדל בין גיור אמיתי לגיור שהוא לא אמיתי. אז בנות יקרות, אנחנו רואים פה שלא עלינו, זנו עם בנות מואב ומדיין, והשם מאוד כעס. ואז מה קרה? פרצה מגפה בעם ישראל, ו-24 אלף גברים מתו, לא נשים, כי הם לא חטאו אנשים, זה רק הזכרים. 24 אלף מתו. ואז בנות יקרות, אני רוצה להקריא לכם
מהמקרא, ויאמר משה שבטי ישראל, הרגו איש את אנשיו הנצמדים לבעל פאור. הלך שבטו של שמעון אצל זמרי בן סלוב. הלכו לנשיא שבט שמעון, זמרי בן סלוב. דרך אגב, זה היה תואר כבוד, כי הוא כבר היה ב-250. הוא היה זקן, אבל ביקשו מנדו מה אמרו לו. ואמרו לו, שבטי ישראל דנים דיני נפשות, את בני שבטנו, את שבט שמעון, ואתה יושב ושותק? ומי זה היה זמרי בן סלום? פעם בלי נדר, אני אתן לכם, זה הכל קשור עד אחריו, ויזבל ורבי עקיבא. זמרי בן סלום היה גלגול, בנות יקרות של שכם בן חמור. אתם זוכרים? שכם בן חמור שבעל אנס את דינה, בת יעקב, זמרי בן סלו היה גלגול שלו. הוא הבן של שמעון. כי דינה בת יעקב לא רצה לצאת מהבית של שכם בן חמור. היא אמרה, איך אני אצא ויש לי כזאת בושה, מי יתחתן איתי? היא הבטיח לה שמעון שהוא יתחתן איתה רק שתבוא בחזרה, תצא בחזרה, היא אחותו. והוא יתחתן איתה והבן שנולד להם בנות יקרות זה זמרי בן סלו. עכשיו בואו נמשיך, מה אומרים? אז היו מתחתים עם התאומות שלהם היו אז. לא עכשיו, אל תשאלו, שאלו בסוף. ואנחנו ממשיכים, והם אומרים לו, שופטי ישראל דנים דיני נפשות את בני שבטנו ואתה יושב ושותק, מה עשה? עמד בקיפץ 24,000 מישראל והלך אצל כוזבי, כוזבי בת צור, שהיא הייתה הנסיכה, הבת של בלק. ואז אמר לה, הישמעי לי, כלומר, תסכימי להיות באינטימיות איתי. אמרה לו, איני נשמעת לך אלא לגדול שבכם. תראו לכם, אבא שלו שלח אותה לעשות זנות. והיא נסיכה, והוא מלך, אבא שלה. אלא אבא שלה אמר, איני נשמעת לך אלא לגדול שבכם, למשה או ללעזר הכהן הגדול. שכך ציווה אותי בלק אבא. שלא נשמוע אלא למשה רבכם או ללעזר, שאבי מלך ואני בת מלך. ואין כבודנו אלא בכך. במקום להשיא אותה, שולח אותה לעשות דברים לא טובים. אמר לה, הרי אני גדול כמותו, ולא עוד, אלא אני גדול ממשה ואלעזר, שהם בני עמרם, שהוא משבט לוי. הוא אומר לה, והוא שבן שלישי של יעקב, ואני משבט שמעון שהוא בן שני של יעקב, כי זה ראובן, שמעון ולוי. לכן אומר לה, אני גדול ממנו. בואי והרי לך כי לעיניהם אביאך, ואין הם יכולים למחות בידי. מה עשה זמרי בן סלו? לקח אותה, כתוב, מיד תפסה בבלוריתה והביאה אל משה. אמר למשה רבנו, זה לעיני כל עם ישראל. אמר לה, תראו מה עושה הזימה. זה גורם לאדם ממש להשתתות לחלוטין, קטנות מוחין. בן אמרם, אישה זו מותרת לי להינשא או אסורה? אמר לו, אסורה היא לך. מדין איסור חתונות עם עבודה זרה ועובדיה. לא תתחתן בם. וחילול השם בחילול ברית קודש במעשה תועבה זה שעונשו בקרת. אמר לו זמרי, ואותה אישה שלקחת לך מדיינית היא בת. הוא אומר לו, בת יתרו, מי יתירה לך? מיד התרשלו ידיו של משה ונתעלמה ממנו הלכה. עכשיו, בינתיים, באותו זמן שמשה רבנו שתק וגאו כולם בבחייה ואמרו, והם הבוכים פתח אוהל מועד, כל עם ישראל בוכה על חילול השם הגדול שנעשה פה. עכשיו בנות יקרות, ציפורה התגיירה, הגייר אותה משה, היא לא יכולה להתחתן איתה ככה. ומהשם נוצר הדבר, ויתרו גם הוא התגייר. אתם זוכרים, יתרו שהיה כהן לכל עבודת הזרות, גם הוא התגייר. עכשיו הוא מראה אותה, ותדעו לכם שזמרי בן סלו היה צדיק, זה לא אדם רגיל, היה מאוד מאוד צדיק. אלא הוא ידע שהנשמה של משיח בן דוד היא נמצאת במואב, והוא חשב שהגיע הזמן להעביר את הנשמה לתוך עם ישראל. הוא טעה בחשיבה שלו. מה שהוא חשב בעיני הרוח לא היה נכון לאותו זמן, זה עדיין לא הזמן. 210 שנים אחר כך, בסייעתא דשמיא, דרך רות, הבת של עגלון, דרך רות הגיעה הנשמה של משיח בן. ואז אנחנו משם לומדים דינים, איך מגיירים את אומות העולם. אז זה בעצם כמו קורח, שגם כן ניסה להקדים את הרכשה. אני לא רוצה להיכנס לדברים אחרים, אחר כך בסוף. בנות יקרות, אז בסייעתא, כי אנחנו רוצים להישאר בנושא. אז בסייעתא דשמיא, בנות יקרות, אנחנו רואים שהוא מראה, וחילול השם מאוד גדול.
וכל עם ישראל בוכים פתח אוהל. כולם בוכים. בינתיים מה עושה פנחס? פנחס קופץ ואומר לו, משה רבנו, הבועל הרמית קנאים פוגעים בו, הלא זאת ההלכה שאמרת לנו. מי שבועל הרמית ועוד קבל בעם ועדה, דינו מיתה. קנאים פוגעים בו, הורגים אותו. אמר לו, בעל האיגרת יעשה את זה. עכשיו בואו נסתכל מה קרה. בעל האיגרת יעשה. אנחנו יודעים, פנחס היה צריך עכשיו להתלבש בגבורה. מה עשה פנחס? תראו, ומראים את זה בתורה כל כך יפה. בתורה פתאום אנחנו רואים פנחס עם יוד. תסתכלו, בואו נסתכל, פנחס לפני היוד. פי זה 80, נון זה 50, חד זה 8 וסמך זה 60. כמה זה ביחד? 198. עכשיו אנחנו מוסיפים יוד, התורה הוסיפה לו יוד, פלוס 10, כמה זה? 208. בנות יקרות, 208 שווה יצחק. זאת אומרת שפנחס התלבש בדין, כי יצחק זה דין, הוא צריך להתלבש בדין עכשיו. הוא הולך לעשות דין, אם הוא הולך להרוג ולרצוח אותם, הוא צריך להיות בדין. יוד זה 10, צדיק זה 90, חד זה 8, וקוף זה 100. כמה זה ביחד? 208. זאת אומרת שעכשיו פנחס שווה ליצחק. נכנס בו מידת הדין. עכשיו תסתכלו, מה עושה פנחס? מה הוא רואה? תראו מה כתוב. כתוב כך, ויער פנחס, מה הוא ראה? בנות יקרות, הוא ראה את המם מרחפת באוויר. מם, סימן לא עלינו למיטה מוות. ולא רק ראה אותה מרחפת, הוא ראה אותה מלאה דם. המם אומר, הזוהר הקדוש הייתה מלאה דם. ועכשיו אנחנו הולכים לזוהר הקדוש פרשת פנחס. וכך אומר הזוהר הקדוש. הוא אומר ככה, מה ישיב את חמתי? אלא ג' ממונים דגיינום. חד על שפיכות דמים וחד על עריות, יחסים אינטימיים אסורים, ואחד על עבודה זרה. ועינון, שלושה מלאכים, מלאכי משחית שלא נדע. משחית אף בחימה. מה הוא ראה? חימה טס באלמה. הוא רואה את המלאכים טסים שלא נדע. באלמה, הוא רואה את האות מם. טסה באלמה. מאיפה מגיע האות מם? מה זה מזכיר לנו? מאיפה הוא ידע את זה? אנחנו חוזרים בחזרה, נלך לחוק לישראל, פרשת דברים. וכתוב כך בחוק לישראל, פרשת דברים, על בזוהר הקדוש, על הבראשית, בסייעתא דשמיא על הנחש. אנחנו רואים שחווה אומר לבעלה שאסור לה לאכול, הקדוש ברוך הוא אמר לו שלא יאכל מעץ הדעת, כי ברגע שיאכל ממנו מות יומת. באותו רגע, הוא בא לאשתו ואומר לה אסור לאכול מעץ הדעת ואסור לגעת בו, שהיא לא תתפתה אפילו, אסור לגעת בעץ. ואז מה קורה? מגיע הנחש ונסה לפתות אותה כי נשים דעתם קלה עליהם. וזה אמת. ולמה אני אומרת לכם זה אמת? בוריה צדקת אשתו של רבי מאיר בעל נס אמרה שזה לא אמת, היא צחקה מזה, אבל זה כן אמת. תדעו לכם, בעלים יקרים, אתם צריכים תמיד לחלק מחמאות לנשים שלכם. אם חס ושלום אתם מתנהגים בצורה לא יפה לנשים, אין להם כוחות נפש יותר לספוג את ההתנהגות הלא יפה, ומגיע מישהו מהצד שחומד באשתך ויגיד לה מילים יפות, לאט לאט יכולת לקנות את ליבה, לכן נשים דעתן קלה להם, וזה אמת. זה אמת, צריך להיות פרים. לכן, בנות יקרות, זה אמת. לכן, בנות יקרות, תקשיבו. לכן בא הנחש שלאה, ואמר ככה, התחיל לדבר איתה, וכתוב, רגע, הנה, ואמר, אם היא תקבל, תקבל. והתחיל למשוך אותה בדברים, למה? כי רצה ממנה שתוציא את המילה מם מהפה. ואז כתוב ככה, שאל אותה, אם מותר להם לכל מכל העצים, ומה היא אמרה? מכל, רשמתי את זה כאן, מכל עץ הגן, אתם רואים? מכל עץ הגן, לכל נוכל. זאת אומרת, מה, כל מותר לנו לאכול, פתחה במם. מה עשה מלאך הנחש, מלאך המוות? תסתכלו בנות יקרות, שאחר כך הפך להיות מלאך המוות. ואמרה, מכל עץ הגן אוכל נאכל, ומשך אותה בדברים עד שפתחה במם. ולכן מה עשה? מיד לקח הנחש את האות ושם אותה על זרועו השמאלית. לקח הנחש את האות מם מתוך מכל, ושם את זה על זרועו השמאלית את המם. והיה מחכה לוו ולטף. למה? כי אם יש מם, וו וטף, יש מוות. רצה להביא את המוות לעולם. תראו מה הוא עשה לה. ואומר הזוהר הקדוש כך, תסתכלו.
מיד לקח הנחש את האות, מם ושם אותה על זרוע השמאלית, והיה מחכה לבב בטף, מפיה, שתוציא את זה מהפה. אתם אומרים כמה הדיבור חשוב? מה קורה כשאנחנו מדברים ואומרים חס ושלום שטויות, או חס ושלום יותר גאו לשון הרע, הוצאה דיבה, מה יקרה? ותראו מה, כדי שיהיה מוות נכון לפניהם שלא נדע. והתחילה פותחה, עד שכתוב, עד שהאישה התחילה להגיד, ותר האישה, תסתכלו על זה פה, ותר האישה, אתם רואים? ותיקח מפריו, מהפרי של העץ, עץ הדעת, שהוא אמר לה, שברגע שיוכלו מעץ הדעת, ימותו. ותאכל, ותיתן, גם לאישה, ותפקחנה, ותיקח, ותאכל, ותיתן גם לאישה, ותפקחנה ארבע פעמים, ותיקח. המם הייתה עולה ויורדת, אומר הזוהר הקדוש, הייתה עולה ויורדת, עולה ויורדת, עד שבאו וו טף מארבע כיוונים לתפסות הזאת, אומרת, ארבע כנפות העולם יש מהמוות, שלא נדע, שהקדוש הוא יביא בעזרת השם את המשיח במהרה בימינו. אז כשראה, הוא היה מלאך חכם, הוא היה המלאך שהוא הסמך, לפני שהפך להיות הסמך מם, הוא היה משרת את האדם, הוא היה מביא לו פרנסה. אתם זוכרים, נתתי לכם שיעורים על זה. בהתחלה, הסמך מם, המם נכנסה לו. כי המם הייתה מרחפת מעל ראשו של האדם הראשון. למה להזהיר אותו, בנות יקרות? הנה, וזה קל, תסתכלו. הלמד, האלף זה, הקוף זה אלף. זה השם של, של מלאך המוות שלו, נדע. אז תסתכלו, בנות, איך נכנס, בלי זה, זה אחד מהשמות של הפרנסה, בנות יקרות. זה אחד מ-72 שמות של הקדוש ברוך הוא, הקוף זה א', אז תסתכלו מה קרה, המם הייתה מרחפת מעל ראשו של האדם הראשון, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אם תאכל מות תמות, ברגע שתאכל ממנו, אבל למה רחפה המם? להזכיר לו שלא יאכל, בינתיים הוא יעסוק בדברים שלו, והנחש דחף אותה על העצם, אמר לה, תורת, לא קרה לכם כלום, גם על זה עברנו שיעור, אם אני רק נתת לכם נקודתית, כי אני רוצה לחזור בחזרה לפנחס, רק שתדעו מאיפה המם, עכשיו נשים יקרות, כי מם זה מוות, מחלוקת, מלחמה, זה הכל מתחיל במם. אז הוא דדנו בכדי שימנע מלאכול. ועכשיו ברגע שהוא אכל, הבא והטף מכל הקצוות נתפסו, מרגע שנתפסו נוצר מיטה, והמיטה בארבע קצוות העולם. כך הגיע המוות לכל העולם, שלא נדע. ואז מה קרה, מם איפה, מה קרה, לאן היא נכנסה? לתוך הסמך, סמך מם. זה השם של המלאך הלא טוב. זה השם של המלאך שעכשיו כרגע שולט יותר בחודשים האלה, טבת, תמוז ואב. אז בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, אנחנו רואים שפנחס רואה, וכמובן שפנחס יודע, הרי פנחס זה אליהו, ואז אנחנו רואים שמתעברים בו באותו זמן, וכשהוא נותן את ההלכה, כי אסור לתת הלכה לפני רב. זאת אומרת, צריך לקבל אישור מהרב לדבר. ומאחר, למה הוא עשה תיקון של נדב ואביהו בני אהרון? אתם זוכרים שירדה אש מהשמיים, נכנסה לנחיריים ולא עלינו ושרפה להם את הנשמה ולא את הגוף. למה? כי אמרו, הורו הלכה לפני רבם. אז הוא תיקן את זה עכשיו. כי במקום שיש חילול השם, לא מחכים לרב, אלא מיד צריך להגיד. ולמה משה רבנו לא אמר? כי משה רבנו מבחינת הספירות וממידת הנצח. שאם הוא היה אומר מילה, הוא היה הורג את זמרי בן סלול לחלוטין, ולא היה לו תקומה ברבי עקיבא. כי רבי עקיבא זה גלגול של זמרי בן סלול, אז לא היה תקומה לנפש של זמרי בן סלול. כי זה דבר לנצח, מה שעושה משה רבנו זה לעולמים. אז בואו נסתכל, ראה פנחס שהמם מלאה דם, הוא הבין שיש עכשיו מגפה צריכה להגיע לעם ישראל. מה עשה? לקח רומח. מה זה 200? 200 זה המילה ריש, ושמונה זה המילה חטא. אז יש לנו כאן ריש חטא. מה הוא לקח? לקח את האות, את המם, אומר, לקח את האות מם והכניס אותה לרומח. הנה, זה המם. מה יש לי פה? רמח, רמח איברים, נכון? מי זה רמח איברים? מי זה השם שלו? זה רמח, אתם זוכרים? הכוח זה בשמות, באותיות. רמח איברים זה אברהם, אז עכשיו הוא גם מתחזק על ידי אברהם בחסד שהוא עושה עם עם ישראל, זה חסד עם עם ישראל, כי א' זה 1, ב' זה 2, ר' זה 200, ה' זה 5, ומם זה 40, ביחד 200, 48, כי מם זה 40,
אז 40 ועוד 208, 248, אתם רואים? מרגע שהוא לקח, ראה את זה מלאך המוות, הסתלק. הוא לא יכול לעשות כלום, כי הוא לקח את המם. אם היה לוקח מלאך המוות את המם עם אדם, מיד היו אמורים למות 176 אלף גברים. רק מתו 24 אלף במגפה. כמה חסד היה לקדוש ברוך הוא שנתן לפנחס. למה גם השקיעה הלכה ממשה רבנו? כי זה היה זמן של פנחס להתגלות. זה היה זמן שלו. אז אנחנו רואים לקח את, תראו כמה זה יפה. אז הוא לקח את המם והכניס אותה. עכשיו את הוו, בנות יקרות. היה צריך את הוו, רומח. לקח את הוו והכניס. מה זה רומח? בנות, זה רחום. אתם רואים? זה אותיות רחום. מי זה רחום? זה המידה של יעקב אבינו, כי זה תפארת. עכשיו יש לו את הכוחות לפנחס של אברהם, יצחק ויעקב. ונדב ואביהו התעברו בו. עכשיו יש לו את כולם. ופנחס הולך עכשיו לעשות את מצוות השם. למה? כי הבועל הרמית קנאים פוגעים בו. והמדרש אומר שהיה בועל אותה 424 פעמים. מי? זמרי בן סלור. עכשיו בנות יקרות, איך הוא נכנס? איך הוא ייכנס לכזה מקום? לקח את הרומח ועשה את עצמו, כאילו נעזר בהליכה. שאלו אותו, מה אתה עושה כאן, שבט שמעון? אמר להם, גם אני רוצה להשתתף. גם אני באתי לפרוק את יצרי. פנחס, אחרת יהרגו אותו. מה הוא עושה שם? אמר, גם אני באתי לפרוק את יצרי. עד שהגיע קרוב לתוך האוהל. ואז לקח את החרב, נכנס לתוך האוהל, בשעת מעשה, החרב נפתחה לשתי פיפיות, והרג אותם בשעת מעשה, והוציא אותם ככה, והם עוד לא מתים. כי הוא הפך להיות כהן, ולא ירד להם, לא ירד להם דם בכדי לא לטמא אותו. המדרש אומר שהיה לו שישה ניסים נעשו לפנחס, ותרגום יונתן בן עוזיא אומר 12 ניסים נעשו לפנחס. לקח אותם והביא אותם ככה, שכולם יראו בעיניים במה הם חטאו, ככה הביא אותם על הרומח. ולא רק זה, אלא שגם הפתח של האוהל נעשה לו גבוה יותר, בכדי שלא יפלו לו מהרומח, שיוכל לצאת איתם ככה כמו שהוא מחזיק אותם, שלא נדע, בנות יקרות. זה הכל שנתנו לעשות. הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו, 24 אלף מתו בגלל שאלוקיהם של אלו שונאי זימה. למה? כי כתוב כאן, תסתכלו, ויחל העם להזנות על בנות מואב. הקדוש ברוך הוא אומר, לא תתחתן בם. ביתך לא תיתן לבנו, וביתו לא תיקח לבנך. שלא נדע, תסתכלו איזה, מה נעשה לעם ישראל. אנחנו רואים בסייעת הדשמיא, שעכשיו פנחס הולך ומנקה את עם ישראל. ואז כתוב, בעזרת השם, פנחס, בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב חמתי. מה זאת אומרת חמתי? אומר הקדוש ברוך הוא, תכננתי להרוג, היו אמורים למות 176 אלף ישראלים שלא נדע. והוא הרגיע את החימה, אמרת להם שלושה מלאכים. הזוהר הקדוש אומר שלושה מלאכים, אף חימה ומשחית. בנות יקרות, אז מה הוא עשה? איך השיב את חמתי? תסתכלו. הביא חיים במקום מוות, דחה את המוות, אתם רואים? והביא חיים. חי ומת. זה מה שזה נקרא, הרחיק את המוות והביא חיים. יתרה על כן, כתוב כך, מעל בני ישראל בקנו את קנאתי. למה? כי אומר הקדוש ברוך הוא, בחרה אף השם בכם, מתוך הקנאה. אתם זוכרים, רחל אמנו קופצת בפני הקדוש ברוך הוא, כשחרב בית המקדש, וירמיהו קורא לאברהם, יצחק ויעקב ולמשה רבינו, על מנת שיבואו לקדוש ברוך הוא ויסנגרו על עם ישראל, והשם לא מקבל את הסנגוריה שלהם. ובא רחל וקופצת ואומרת לו, למה השם אתה מקנה בעבודת אלילים? אין בהם ממש. אני גברתי על הקינה שלי באחותי, בשבילי תציל את הבנים שלי. ובזכות זה אומר לקדוש ברוך הוא, בשבילך, בסייעתא דשמיא אציל את בני ישראל. וזה עכשיו, זה התקופה שלנו. ומה זאת אומרת, תתקנה בתוכם, בתוך המם, תראו, בתוכם, זה בתוך, אתם רואים, בתוך מם. שלקח את המם שהייתה מלאה בדם והציל אותם. ומי מציל את עם ישראל כשקדוש ברוך הוא יש לו שלא נדע אף בעם ישראל? א',
ופה. זה אליהו הנביא. אליהו הנביא. ופנחס. למה? כי אליהו נחשב אליהו ארבע. אליהו כולל, הנביא כולל בתוכו את פנחס, נדב ואביהו. ולכן הוא נקרא אליהו ארבע. בנות יקרות. אני רוצה לומר לכם, זה, אנחנו נמשיך בשיעור הבא בעזרת השם, עדיין בהתבוללות, אנחנו נדבר בלי נדר שבוע הבא על דוד המלך, שלמה המלך, אחאב, אם נספיק את כל הנושאים בפרשת כי תצא. בסייעתא דשמיא שאנחנו עוברים בתנ"ך. אני רוצה לומר לכם, בנות יקרות, כמה צער יש לעם ישראל כשאנחנו לא הולכים בדרך של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר, אתם בנים ובנות של מלך, וכך אנחנו צריכים להתנהג, בנים ובנות של מלך. לא מערבבים שמן ומים ביחד, בנות יקרות, ואש ומים ביחד. לכן מים זדונים זה אומות העולם, ואש נחשבים עם ישראל, ולא מערבבים אותם ביחד. אז אני רוצה לבקש בסייעתא דשמיא, עם ישראל מחויבים ב-620 מצוות, כתר מצוות, תרי"ג מצוות, דאורייתא, שבע מצוות דרבנן, כתר לעם ישראל. וכל אומות העולם מחויבים בשבע מצוות בני נוח, וזה ככה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. ולכן בסייעתא דשמיא אני רוצה לברך אותנו שנזכה כולנו שהרצון של הקדוש ברוך הוא יהיה רצוננו, ונזכה לצאת מקטנות נוחין ולהגיע לגדלות מוחין, ושנזכה בעזרת השם בביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן ברחמים גמורים. וגם נביא זכור לו טוב לעולם, ייפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה. אמן.